המילה מידות, הסבירו הראשונים על תכונות, למה זה נקרא בשם מידות. כי בכל דבר ודבר צריך להשתמש בו. כל מידה ומידה לא בחינם נתן את הקדוש ברוך הוא. זה לא רק עניין שצריך להתמודד עם מידות רעות, להכניע אותם, אלא צריך לדעת איך להשתמש איתם. הנושא של כבוד צריך הרבה ביור, כי אני ראיתי שאנשים מתלבטים בדברים האלה ולא הבינו אותם נכונה. מה זה הנושא של כבוד? כתוב, הקינה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. גאווה, כתוב, תאוות השם כל גבל לב. ומצד שני, אנחנו רואים, ויגבה ליבו בדרכי השם. חשוב מאוד שננסה להבין את הדברים הללו, במיוחד לאור השאלה ששאל אותנו מורינו ורבינו הרב שלמה זלמן אוירבך כשהיינו בישיבה. הוא שאל אותנו שאלה על פרשת השבוע. כתוב, האיש משה ענה מכל האדם אשר על פני האדמה. וזה כתוב בתורה. בוודאי שמשה רבינו מאמין בכך. אז איך יכול להיות שאדם שמאמין שהוא האדם מכל האדם אשר על פני האדמה נשאר ענם? זו השאלה שהוא שאל. ולא רק שהוא שאל את השאלה הזאת, אלא גם הציב לנו עובדה נפלאה. כידוע, רב עקיבא איגר היה מגדולי עולם. גם בגדלותו התורנית וגם בגדלות המידות שלו. והענווה שלו הוא הצטיין באופן מיוחד. זה גם נותן לנו הסבר למה הוא היה באמת גדול כל כך בתורה. כי מי שענב גדול בתורה, הרי כל המעלה של משה רבינו שהתורה ניתנה על ידו, האיש משה ענב מכל האדמה שעל פני האדמה, וכמו הסמל של הר סיני, שלא כמו הר הכרמל והתבור שבאו ורצו שהתורה תינתן דרכם עליהם, ונפסלו. למה תרזו נרגע ערים גבנונים? מה אתם מרזדים דינים מסיני? אבל מצד שני, יש כאן שאלה מוכר, שאלה חשובה מאוד. והיא, אם אנחנו רוצים לסמל את הענווה, מדוע התורה ניתנה בהר? למה התורה לא ניתנה בעמק? אם אנחנו רוצים לומר את ההשפלה, אז למה התורה לא ניתנה בעמק? מכאן אומר בעל חידוש הערים, שראיה שצריך לאדם גם כן, שיהיה לו גם מעלה של ערכה עצמית. כי אחרת, למה זה ניתן על הר סיני? היה צריך להיות בביקה ובעמק, ולא על ההר. אם התורה ניתנה בהר, סימן שגם בגמרא יהיה שם, בשמת דעית בה, שגבה, ושמת דלת בה. ואחר כך הגמרא אומרת לא, אבל בכל זאת הגמרא אומרת שתלמיד חכם צריך להקפיד על כבודו. את הגמרא הרי כתוב שאדם וצריך להיות ענב לגבי זה שאם אהבה השם בגבורתו, מה הנלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, אתה גם נכון. בלב הוא לא מקפיד, אבל בצורה החיצונית הוא מקפיד. עד שלא מקשים ממנו מכילה, הוא לא מוכן. צריך לשמור על הכבוד שלו, על כבוד התורה שלו. וככה אנחנו צריכים פה להבין איך אנחנו מתנהגים. גם יש מצווה בתורה לכבד תלמיד חכם, לכבד זקן, לכבד תלמיד חכם. למה לא נחשוב שאנחנו מזיקים לו? היה באמת אדם גדול, כשנתנו לו כבוד, הוא לא אהב את זה. הוא אמר, אתם מזיקים לי. אבל התורה ציפתה כן לכבד. איך אנחנו מסתדרים עם הדבר הזה? אז נחזור לקושייה שנשאלה על ידי רב שלמה זלמן אוירבך, שאל אותנו, את התלמידים שלו, איך זה יכול להיות? מה כאן קורה? אם משה רבינו מאמין שהוא ענב מכל אדם אשר על פני אדמה, איך הוא נשאר ענב? ואם חלילה הוא לא מאמין, זה לא יכול להיות, זה כפירה בתורה, אי אפשר שזה יהיה. יש כאן פרדוקס. שמעתי שאפילו אחד מגדולי הדור שאל את השאלה הזאת, והוא אמר, אני לא יודע תשובה. אבל רב שלמה זלמן רוצה שכן נגיד תשובה, ואנחנו ננסה כאן להסביר את הדברים, כי זה דבר חשוב מאוד. למה? כתוב בחובת הלבבות, אם אדם שפל, מושפל, לא מכיר את ערך עצמו, זה לא ענווה, זה שפלות, זה כמו החמור, על החמור יושבים, שמים מסע ומכים אותו והכל, והוא לא עושה שום דבר, זה חמור אומר. כי ליבם צפן תמי שכל, על כן לא תרומם. מה שאדם לא מרגיש את המעלותיו, רבול בו אפילו אומר יותר חשוב. אומר, אם אדם לא מכיר את המעלות שלו, הוא מדבר שאדם צריך להכיר את החסרונות שלו בשביל כדי לתקן אותם. אבל אומר, אם אדם לא מכיר את המעלות שלו, אז את כלי העבודה שלו לא יודע איך להשתמש איתם. חייב אדם גם מכיר את המעלות שלו, וכאן צריך לעשות סדר. אז רב שלמה זלמן נתן לנו סיפור. הסיפור, אני לא יודע אם אני משלים את הדברים, או שככה היה בדיוק בסגנון הזה, אני חושב שאני משלים איזה קטע קטן בדבר הזה, אבל עיקר הסיפור היה של רב שלמה זלמן שסיפר לנו.
הפיבגר, כמו שאמרנו, היה ידוע בגדלותו, בתורנית וגם בענבה שלו. יום אחד היו צריכים, אני לא יודע מה הסיבה הייתה לכך, רבי יעקב מליסה בעל נתיבות המשפט וגם הרחב הדעת ועוד הרבה ספרים חשובים מאוד, תורת גיטין והמון ספרים הוא כתב, הרבה מאוד ספרים הוא כתב, היה גם כן אחד מגדולי עולם, הם היו צריכים להיות באיזה עיר לשבת. אינני יודע את הסיפור, את הרקע של הסיפור, אבל הסיפור היה כזה. הגיעו לעיר, אז כל העיר חגגה, שני גדולי עולם באים, סגרו את החנויות, יצאו כולם להגביל את פני המרכבה שלהם, הגיעו אל המרכבה, הורידו את הסוסים, כדי לכבד אותם, שאנשי העיר רצו כל כך לכבד את הגדולי העיר, את גדולי העולם, שהם הורידו את הסוסים מהמרכבה, ובשכו אותם. כי הגיע עושה חשבון, או זו הזדמנות לכבד את רבי יעקב מליסה. רבי יעקב מליסה אומר, זה חשבון לכבד את רבי קיבייגר. שניהם יורדים מהמרכבה בלי ששמנו לב לאנשים, והם נצטרפו להמון העם שמושכים את העגלה, הגיעו לעיר, כולם מושכים את העגלה והעגלה ריקה. למה? הם לא חיפשו את הכבוד, ולהפך, הם חיפשו את הבריחה מהכבוד. כל הבורח מן הכבוד זה מעלה גדולה. והנה, אנחנו מגיעים לשבת, ויש שני גדולי ישראל, השאלה הגדולה, מה עושים? למי לתת את העלייה המכובדת יותר? ישבו גדולי העיר ודנו בדבר, למי לתת את העלייה היותר מכובדת? יש מקומות שהעלייה השלישי זה חשוב, יש מקומות שהשישי חשוב, אינני יודע מה היה חשוב באותה עיר, אבל חיפשו למי לתת את העלייה המכובדת, זה לא היה פשוט. שני גדולי עולם, להחליט בין שני גדולי עולם זה לא קל. פה יש לך ביעקב מליסה, פה יש לך בקיבייגר, זה לא פשוט. מה עושים? החליטו שהבקיבייגר יתנו את העלייה הכי מכובדת. והנה כשקוראים לו יעמוד מורנו הבן הרב יעקב, הרב עקיבא בן, אני לא זוכר את השם של אבא שלו, לא חשוב, הוא נפל מתעלף. כולם לא יודעים מה קרה. מים, רופא. רבי יעקב מליסה ידע מה זה, הוא אמר, תנו לי, אני ניגש. הוא ניגש אליו, לוחש לו באוזן, רבי! אתה יודע למה נתנו לך את העלייה? לא בגלל שטעו בך, אלא העיר שאתה רב שלה, פוזנה, יותר חשובה מהעיר שלי, ליסה, לא בגלל שאתה יותר טעו בך, נתנו לך כבוד שלא מגיע. זה כל כך כאב לו שהוא התעלף. הוא לא יכול לסבול את זה שנותנים לו כבוד שלא מגיע לו. זה היה הגלות שם כבייגר, עד כדי כך שהוא התעלף. ומה העיר אותו בחזרה? שהסבירו לו, לא טעו בך. נתנו לך את הכבוד בגלל שהעיר שלך יותר חשובה. העיר פוזנה הייתה יותר גדולה, יותר חשובה מהעיר ליסה. עיר ליסה הייתה כנראה עיר קטנה, לא ידועה כל כך. אז נתנו לך את הכבוד בגלל העיר, לא בגללך. לא טעו, זה בסדר. מיד הוא קם. זה סיפור אחד. עכשיו יש סיפור שני. יש דין תורה לא פשוט. אתם לא ראיתם איך שמדפיסים ספר. אנחנו בילדותינו ראינו שמדפיסים ספרים. אתם יודעים מה זה להדפיס ספר? כל אות ואות עם פינצטה, פה נקודה, פה פסיק, עם פינצטה תפסו כל אות ואות. היה קופסה של אותיות, והיו צריכים לתפוס כל אות עם פינצטה ולשים את זה בשורה. ותארו לכם ש"ס שלם, זה מיליוני אותיות אני חושב, ולא יודע כמה אותיות, אבל זה מיליונים אני חושב. היה ש"ס שהדפיסו אותו לפני ש"ס וילנה. היום אנחנו משתמשים בש"ס וילנה בדרך כלל, כי זה הש"ס הכי מסודר והכי יפה, המאורגן. פחות או יותר, היום יש כבר, משפצים את זה, עושים את זה כבר בצורה משופצת, לא חשוב, אבל התמונה, הש"ס שאתם רגילים לה, זה ש"ס וילנה. מה היה? הם באו ורצו להדפיס את ש"ס וילנה. באים בעלי הש"ס הקודם ואומרים, לא, אתם לא יכולים להדפיס, יש חרב. אני יודע, נדמה לי זה היה 25 שנה שאסור להדפיס, כיוון שזה המון השקעה, ואם אחד ידפיס עוד ש"ס, זה יזיק להם. אמרו להם בעלי ש"ס וילנה, רבותיי, למה לא? אתם מכרתם את כל מה שהדפסתם וקיבלתם בחזרה את ההוצאות שלכם. מה אתם רוצים? הם התווכחו, אמרו, לא מכרנו את הכל. אמרו, בסדר, לא מכרתם את הכל, אנחנו נקנה כל מה שלא מכרתם. נגמרה הטענה שלהם. אתם מוכנים למכור לנו את כל מה שנשאר לכם, אנחנו נקנה את זה. אין בעיה. כמובן שזה רק מה שנשאר בשביל הילדים, בשביל הנכדים, בשביל חתנים, בשביל קרובים וזה. זה לא כמויות מסחריות כמובן, אז זה סתם להם את הטענה, אין טענה. באים לרב קיבייגר, זה דין תורה. רב קיבייגר פסק לטובת וילנה. האנשים של הדפוס הקודם היו תלמידי חכמים ולא הסכימו.
לא קיבלו את הדין תורה שלו. ולא רק זה, הם התחצפו. לא ממש התחצפו בפנים של אבקי ואיגר, אבל הם אמרו, אבקי ואיגר הוא כבר זקן, והבן שלו שכנע אותו לפסוק את נגדנו. כשמדברים חוצפה נגד תלמידי חכמים, העונש בא מיד. הגמרא מספרת גם במסרת ברכות, שאחד דיבר אחרי, בהלוויה של המורה שמואל, מיד קורה נפלה מהגג ועל הראש שלו והרגה אותו. הם גם כן קיבלו מיד עונש. מה היה? אחד הפועלים הגויים של הדפוס התאבד בתוך הדפוס. והענישו אותם על זה, אני לא יודע למה הענישו אותם, אבל ככה זה היה. ברוסיה היה אחד מהעונשים האכזריים, אדם צריך לעבור בין שורה של שוטרים, והשוטרים מרביצים למכות רצח כל הדרך, עד שהוא עובר בין השורות. זה היה העונש שלהם. נפלה לו הכיפה באמצע הריצה, הוא לא המשיך לרוץ, אף פעם שהמשיך לקבל יותר מכות עד שירים אותו, היה ירי שמיים גם כן. הם הבינו שזה עונש משמיים, זה לא פשוט. אבל הם באים לרבי ואיגר ואומרים לו, רבי, אתה צריך למחול לנו, כי זה כבוד התורה שתמחול לנו. ככה לא מבקשים, סליחה. אמר להם, כבוד התורה זה אני! תורה בקי ואיגר שמתעלף כשנותנים לו כבוד שהוא חושב שלא מגיע לו, הוא צועק, אני כבוד התורה. כן. מי שלא יודע משהו, את ערכו, זה לא נקרא ענווה, זה נקרא שפלות וזה לא הדרך. יותר מזה. הרמב״ם אומר על פירוש המשנה, כתוב במשנה באבות, אל תהיה רשע בפני עצמך. מה זה אל תהיה רשע בפני עצמך? אומר הרמב״ם פירוש נפלא. אל תחזיק את עצמך כפחות, כי אם תחזיק את עצמך כפחות, לא תהיה פחיתות שלא תעשה. אדם צריך לכבד את עצמו. כבוד. מה זה כבוד? פתאום אדם צריך לכבד, כן. כבוד, כמו שאומר לנו הרבת הלבבות, אם אדם לא יודע את ערכו, הוא לא ענב, הוא רק שפל. אדם צריך להכיר את ערכו, לדעת מי הוא. כבוד זה דבר גדול. אנחנו רואים שמי שלא מכבד את עצמו, מי שאוכל בשוק, הוא מבזה את עצמו, פסול לעדות. למה? אם הוא לא מכבד את עצמו, אין מה שיצא אותו, אין מה שיחנך אותו. אדם צריך גם להכיר את עצמו, את הערך שלו. אז איך זה מסתדר? מצד אחד, כבוד זה דבר מסוכן מאוד, מוציא את האדם מן העולם. מצד שני, אם אדם אין לו כבוד עצמי, אז לא יכול להיות אדם גדול, כך כתוב, אל תהיה רשע בפני עצמך, אל תחזיק את עצמך כפחות. לעניות דעתי יש כאן הגדרה נפלאה, אבל קודם כל צריך להבין, איך יכול להיות שענב צועק, אני ענב, מוישה רבינו אומר, כתוב אותו, אני ענב הכי גדול בעולם. יש לי דוגמה לא פחות קשה עם רב יוסף. הגמרא במסכת סוטה עושה חשבון של דורות, איך ירידת הדורות. היא מגיעה לרבינו הקדוש ואומרת, מי שמת רבי, בטלה ענבה. רבי היה מיוחד בענבה שלו. גם שם רבי היה לא כך פשוט, גם רבי היה מקפיד דברים, כי אדם צריך לשמור על הכבוד שלו גם כן. לא משנה עכשיו, אבל הגמרא אומרת, מי שמת רבי, בטלה ענבה. קם רב יוסף היה בבית המדרש, הוא אומר, אל תתני בטלה ענבה, אל תגיד שאין ענבים, אני עוד נמצא. היא כהנה, אני עוד נמצא. זה הפשט הפשוט. הגאון מווילנה באמת פירש את זה אחרת. אומר, היא כענה שיש חכם בשם ענה. אני לא מכיר את החכם הזה, אבל הגאון מווילנה ידע את כל התורה כולה. הוא ידע איפה לחפש המורה בשם ענה, שכנראה זה היה סמל של ענבה. הוא אמר, אתם אומרים שאין ענבים? יש את בדור שלנו ענה, וזה ענה. אני לא יודע מי זה היה החכם הזה ענה. אני לא מכיר אותו, לא חשוב. לא ככה פירשו אחרים. ראיתי במפרשים אחרים שהם פירשו את זה כפשוטו. והיא כענה, אני נמצא. איך יכול להיות שענב צועק אני נמצא? איזה מין ענב זה? וכאן, זה הקושייה כמו אצל משה רבינו. משה רבינו מאמין שהוא ענב מכל אדם על פני אדמה, והוא נשאר כזה. איך זה קורה? היסוד, מה שאני רוצה להסביר לכם, הוא מילה אחת. אולי, זאת אומרת, משפט אחד, לא מילה, לא משפט אחד. כשאדם אומר, אני גאון, אני צדיק, אני הזה, מגיע לי, אוי ואבוי. תואבת השם כל גבל לב. אבל אם אדם אומר, מה? אני כזה ענב שכתוב עליי? זה מחייב אותי. יש, זה עיקר במשפט. וזה חשוב שנדע את זה. למה? היה מעשה שהיה, היה בחור ישיבה שמוכשר, מבריק. היה בעיה איתו. מאוד בעיה איתו. כל שידוך שהציעו לו, הוא פסל. והשטחנים כבר הפסיקו לבוא אליו, הוא היה צועק עליהם, זה מה שאתה מביא לי? לקח אותו ראש הישיבה, אמר לו, חביבי, זה ייקח, לא יכול להמשיך. נתן לו ספרי מוסר על מידת הגאווה שילמד,
ורצה שילמד את מה שצריך ללמוד. אבל הוא בעל גאווה, אז הוא לא למד מה שצריך ללמוד. הוא למד ולמד ולמד, גם על מידת הענווה הוא למד, במידת הגאווה והענווה הוא למד. אז חשבו כבר שעכשיו אפשר כבר להציע לו שידוך. בא אליו שטחן, מציע לו שידוך, אומר, זה מה שאתה מציע לי, אני כזה וכזה, ואפילו אני ענב, אז זה מה שאתה נותן לי. זהו כשאדם חושב שמגיע לו, זה אין תקנה, זה בעל גאווה. בעל גאווה, הכבוד והתאווה מוצאים את האדם מן העולם. אבל ברגע שהאדם מרגיש מוטל עליי, אני חייב, אז הוא אומר, אני גאון, אני צדיק, וואי, כמה אני חייב לקדוש ברוך הוא, וכמה אני חייב את המידות האלה. הוא לא רואה שמגיע לו כלום. כמה שהוא רואה יותר מעלות בעצמו, הוא רואה כמה הוא חייב יותר להודות לקדוש ברוך הוא, כמה הוא חייב לעשות בשביל הקדוש ברוך הוא. זכרו את ההבדל הגדול הזה. אם אדם חושב, מגיע לי, אוי ואבוי, הוא אגואיסט, הוא לא בטל אל הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת. זה תועבת השם כל כבלב. אבל צריך להיות, ויקבע לי בו בדרכי השם. אנשים, הנה, אתן לכם דוגמה. הלל אמר, כשכתוב בשמחת בית השואבה, היה אומר הלל, אם אני כאן, הכל כאן. רש"י אומר, מה זה אני כאן, הכל כאן? כזה אומר בשמו של הקדוש ברוך הוא. אבל מה כתוב בגמרא כפשוטו? אם אני כאן, הכל כאן, כן. אדם צריך להרגיש שאני צריך להפוך את העולם, בשבילי נברא העולם. הגמרא אומרת הרי שאדם צריך להגיד בשבילי נברא העולם, בשביל מה? קבל אחריות על כל העולם כולו. תרגיש שאתה לא כלום. אתה עולם מלא, אתה צריך לצאת את כל העולם. וגם רבן יונה אומר שאחד מהדברים שישמור על האדם, שאדם ירגיש אני חשוב מאוד ולמה לקלקל את עצמי, בגלל המעלות, יש לי כאלה מעלות גדולות, חבל עליי, חבל עליי. אם אדם לא מרגיש שחבל עליי, אז זה לא שווה. אדם צריך להרגיש שאני שווה, אבל מה זה עושה? לא מגיע לי, אלא מחייב אותי. ברגע שזה ככה, אז אפשר להגיד שאני ענב, אני צדיק ויכול לצעוק. רבי יוסף יכול לצעוק, אי כענו, אל תגידו שאין ענבים, כי אז אני ארגיש את עצמי פטור מהמחויבות שלי בתור ענב. אני גם כן, הוא ידע שהוא ענב, והוא נשאר ענב. איך זה יכול להיות? כי הוא כל הזמן שם לב רק לנקודה הזאת, מה זה מחייב אותו. הוא לא שם לב רגע אחד למה שיכול לתת לו כבוד. אז אותו אדם, אותו תלמיד שצעק, אני גם ענב, זה אוי ואבוי, זאת אומרת, הוא הפך את מידת הענבה לסיבה לגאווה, זה טעות. ואדם יכול להפוך את סיבת הגאווה למידת הענבה, כשהוא מרגיש שהקדוש ברוך הוא חנן אותו בכאלה כוחות, אז זה מחייב אותו המון. זה בסדר. לכן זה מיישב פשוט את הסיפור עם משה רבינו, ולא קשה. והיה לו קשה עם רבי ויגר. הוא ידע שהוא גדול הדור. כבר שמעתי גם קשר רב חיים מבריסק היה אומר שרב קיבגר לא היה טיפש, הוא ידע שהוא גדול הדור, וגם כן מהסיפור הזה שרב שלום זו מספר לנו, אתה רואה את זה. הוא אומר, אתה בא לבקש סליחה שאתה גדול, כבוד התורה? זה לא נכון, כבוד התורה זה שתבקש סליחה כמו שצריך. כמו שהגמרא אומרת, שתלמיד חכם אסור לו לוותר, אלא שיבקשו ממנו מחילה. בלב הוא לא מקפיד, אסור לו להקפיד, הוא צריך להיות ענב. אבל כבוד התורה, הוא צריך לשמור על כבוד התורה שלו. אז הוא לא יכול למחול עד שמבקשים ממנו סליחה, אבל לא כך מבקשים סליחה. כמו שהם באים, אתה צריך לסלוח לנו כי אנחנו כבוד התורה, זה לא השפה, לא כך מבקשים מחילה. ולכן רבי ויגר הקפיד עליהם, לימד אותם איך לדבר. אמר להם, אני כבוד התורה. מה זאת אומרת? רבי ויגר, הענב הגדול, להגיד אני כבוד התורה? כן. רבי ויגר ידע, אתם יודעים שרבי ויגר רצה לעזוב את המשרה שלו, הוא היה כבר זקן, זה היה, אתם יודעים, כשאדם מבוגר, כבר הרבה יותר קשה לו, הזיכרון מתחיל להיות כבר מחזב, מתחיל אדם לשכוח, הוא רצה לעזוב את התפקיד שלו כרמוריו. הוא ראה שהיה ביקוש לשמש בית הכנסת, אז הוא הציע את המועמדות שלו להיות שמש בית הכנסת, אז הוא לא הרגיש איזה בושות בשבילו לעבוד כמו שמש בית הכנסת, כמובן לא לקרוא אותו להיות שמש בית הכנסת. אבל הוא מצידו צריך, כתוב על עבודה, פשוט נבלת בשוק ואל תאמר גב הרב, אני צריך עבודה, צריך עבודה. הוא לא רוצה להיות רב, את האחריות של רב הוא לא יכול לקבל לעצמו, כי הוא הרגיש את עצמו כזקן כבר, לא רצה לקבל לעצמו, אז הוא מוכן להיות אפילו שמש בית הכנסת, זה לא מפריע לו. אין לו אינטרס לעצמו, יש לו אינטרס אחד ויחיד, להשתמש במה שהכדור נתן לו. והוא חושב שמותר לו להשתמש בכוחות האלה להיות שמש, אף על פי שהוא גדול לעולם, אבל כיוון שהוא הרגיש שבגלל מידת החיות שלו זה לא כדאי שימשיך את התפקיד שלו,
ככה הוא חשב, אז הוא רוצה להיות אפילו שמש בית הכנסת, זה לא מפריע לו. זהו הנקודה שאנחנו צריכים לדעת. כבוד עצמי זה הכרחי לבן אדם, וסלבודקה תוכיח. כשבדור הקודם היה מצב קשה מאוד, לא יודע אם אתם מכירים, להיות בחור ישיבה היה בושה נוראה. בעיר פינסק ברוסיה, היה עיר גדולה, פינסק, היו שם שני בחורי ישיבה, שהגיע חופש בין הזמנים, הגיעו הביתה, הם לא יצאו מהבית, מרוב בושה. בחורי ישיבות, כל כזה בושה הייתה. מי החזיר את הכבוד? כל מיני דברים קרה, שידוחים של שרה שנירים, בית יעקב, הפכה את הקערה על פיה, אבל עוד לפני זה, מי שינה את הדברים? הסבא מסלבודקה. הסבא מסלבודקה דאג לבחורים שיהיו מכובדים, שילבשו הכי יפה, הכי מודרני. הוא אפילו הלך לקנות איתם חליפות. הרב הגדול הלך לקנות חליפה לתלמיד. הוא רצה ללמד אותם, תשמרו על הכבוד שלכם. וזה הציל אותם. הוא לימד אותם לכבוד, מה זה כבוד התורה. שיטת סלבודקה היה העניין הזה של כבוד התורה. וזה הציל אותם. זה היה חשוב מאוד. משם למדנו את היסוד הזה. זה אני רציתי שנדע כולנו. כל יהודי ויהודי נשלח לעולם הזה בשביל למלות איזה פונקציה. אם לא היה ממלא פונקציה, לא היו שולחים אותו לעולם. כל יהודי ויהודי צריך למלות פונקציה. ככל שאדם יאמין שהוא מסוגל יותר ויכול יותר, אז הוא יעשה יותר. איפה הוא יעשה? מה יעשה? זה כבר כל אחד ואחד איך שהקדוש ברוך הוא מגלגל אותו. אדם לא יכול להחליט מראש. אני רוצה דווקא את זה. הקדוש ברוך הוא מגלגל את האדם, לפי זה האדם יכול לראות איפה הקדוש ברוך הוא שלח אותו. זה אחד הדרכים. יש כמה דברים שהקדוש ברוך הוא שלח אותנו, שנדע. הגאון מווילנה אמר לפי גימטריות. כל אחד צריך לבדוק את השם שלו לפי גימטריות. נתן יצא שבע צורות של גימטריות, הוא ידע מה הוא צריך לעשות בעולם. אבל זה לא כך פשוט לאדם צעיר, כי הגימטריות זה רק כשכבר אדם קצת ניסה את עצמו. למשל, אני פעם בדקתי את הגימטריות של השם שלי, מצאתי רק חיבור ספרים בשם שלי היה. אז עסקתי בחיבור ספרים, כתבתי הרבה ספרים, ויצא לי בגימטריה רק חיבור ספרים. זה מה שיצא לי. אז הבנתי שזה היה תפקיד שלי, כי אני הייתי צריך לוותר על החיבור ספרים, הייתי צריך לשמש באיזה משרה חשובה מאוד, ברוך השם אולי שלא שימשתי שזה שבא במקומי יותר טוב ממני, אבל התנאי היה שאני לא אפסיק לכתוב. אז היה לי רק 15 ספרים, והתנאי היה שאני אפסיק לכתוב. משמיים סיבו שאני לא אקבל את העבודה הזאת, וכתבתי עוד יותר, הרבה מאוד ספרים מאז. זאת אומרת, אדם צריך לדעת שלושה דברים יש. הדבר הראשון זה משיכה טבעית. קדוש ברוך הוא נתן לבן אדם משיכה. אחד רוצה להיות רופא, השני רוצה להיות סדלר, השלישי רוצה להיות נהג. כל אחד ואחד, הקדוש ברוך הוא דחף את התכונות שלו. זה דבר אחד. דבר שני, אדם צריך גם לבדוק את היכולות שלו. יש כישרון, יש היום עושים כל מיני מבחנים, פסיכומטרי, כל מיני דברים, לבדוק מה אתה מתאים. יש רצון, יש כישרון, אבל יש עוד בחינה אחת, איפה הכי קשה לבן אדם? אם אדם יודע שזה בא לעולם, דווקא החלק הקשה שבו, שהוא צריך להתמודד עם זה, זה נקודה מעניינת, שאדם צריך גם לדעת את התפקיד, להתמודד דווקא, לפעמים דווקא שהכי קשה לו, שם זה המבחן האמיתי שלו. אלה הם הכללים שאני יכול לתת לבן אדם אם הוא רוצה לנסות לחשוב, אין לי כרגע עצה יותר טובה. זה מה שאני חשבתי בחיים שלי וזה אני תמיד השתמשתי. הכישרון זה דבר ראשון, זה הכלים שאלוקים נתן לך. שניים, הוא נתן לך גם שאיפה, איך אדם יודע להתחתן עם אשתו? איך אדם יודע להתחתן עם אשתו? יש ברוך הוא נותן לו הרגשה זוהי זו. יש הרבה יותר טובות מזאת שהוא בחר לו. איך הוא מתחתן איתה? השם רצה שירצה אותה, כי זה שלו. אז גם במקצוע יש דבר כזה. אדם בוחר משהו, אז הקדוש ברוך הוא נכניס לו בראש לבחר את זה. הדבר השלישי, כשאדם יודע שהוא צריך לתקן משהו מסוים, הוא בא לעולם, אם זה בגלגול הקודם הוא נכשל בזה או משהו כזה, או שבשביל זה שלח אותו, אז באיפשהו יש קשיים, לפעמים זה דווקא התפקיד שלו. אלה הכללים. טוב, אז נזכור, כבוד זה דבר חשוב מאוד. לפני שנדע איך לנצל את זה.